אכן יש תלונות? כן, יופי. אה, מצוין. נהדר, אני שמח לשמוע. ברוכים הבאים לפרק נוסף של מקשיבים לכלבים. שלום לחן שניידר. שלום, שלום, מה הופה, שלומך? ראית, גיוונתי פה את הסדר. אתה בלבלת את המערכת לגמרי, אני נכון, כמעט השארת אותי חסר מילים. הייתי בטוח שנועה הולכת לענות. נועה, אני שפנר, מקשיבה, הלו, מה העניינים? הכל טוב, מה שלומך? יופי. בפרק הקודם, נכון? או בפרק הקודם קודם, לא זוכר, באחד הפרקים האחרונים, לפני הפרק הזה, דיברנו על איך מרגילים כלב לחתול, ויש לנו עדכונים מהחתולה שמתרגלת ומהכלבים וחתולים שמתרגלים אצל נועה. עדכונים מהשטח, כן. אני לא. שמחה לבשר שזה לא לקח הרבה זמן. האמת שהחתולים קיבלו אותה יותר מהר מהכלבות. הכלבות כל הזמן עוד כזה רצו למשטר אותה ולהגיד לה איפה מותר לה להיות ואיפה אסור לה. וביין נורא רוצה לשחק איתה, אבל שתיהן מהבלות, אז הם לא בדיוק הבינו עדיין איך. אבל החתולים ממש סבבה. בקט, בפעם הראשונה שהוא פגש אותה כזה פנים מול פנים דרך השער, אז הוא עשה לה כזה נשיפות וקצת כזה אני גדול ואת קטנה, והיא עשתה לו חנדלח. בחיים לא ראיתי גורת חתולים עושה חנדלח כל כך יפה. מה זה שמה אומר? אוזניים אחורה, והיא כולה כזה אני קטנה, אל תרביץ לי. ואז הוא הסתכל עליה וכזה, טוב, טוב, בסדר, את יכולה לחיות. ואז היא הלכה, ואז הוא ויתר לה על למות באותו הרגע, והלך גם. ואז למחרת שהם נפגשו, אז היא רצה אליו ועשתה לו חנדלח ממש בפרצוף, כזה אהלן אהלן ואף לאף כזה. וזהו, והוא אמר, טוב, את פה, אז סבבה. ומאז הם חברים. ולוקי קצת יותר פחדן, אז קצת יותר קשה לו איתה. הוא עדיין מדי פעם עושה לה נשיפות כאלה כשהיא מנסה לטפס לאיפה שהוא נמצא ולהתקרב לו לאוכל וכאלה דברים. אבל הוא לא מרביץ לה, שזה מאוד יפה, והיא לא מתרגשת ממנו, שזה הכי יפה. והכלבות לא מנסות לאכול אותה או לתפוס אותה, אז זה ממש יפה. והיא והתינוקת חברות הכי טובות בעולם, שזה פשוט הדבר הכי משעשע ומבדר ומחמם לב שאפשר לראות. וזהו, זה העדכון שלנו. יופי, זה היה עדכון חתולים קצר בפודקאסט על כלבים. אמ, ואנחנו נפתח בנושא שלנו היום אחרי שהתעדכנו, והנושא הוא, אני חייב להפסיק עם ה-אה, אה, למה? כי ה-אה הזה הוא לא הוא קנדה, מאוד אה, זה לא זה זה שנתקעתי והמוח שלי במקום לשתוק חייב להוציא צלילים. ככה זה, אצל אנשים מסוימים. היום אנחנו נדבר על? על איך לבחור מאלף, או, ולפני שאנחנו נכנסים לאיך לבחור מאלף ומה זה מאלף טוב ואיך מתאימים את המאלף סלש מאלפת אליכם, וגם נון ביינרי וכל פרונאון אחר מתקבל, אנחנו כנראה נגיד בזכר, אז מוזמנים להתמודד נא. שאלה, סבבה. יצא לכם לפני שנכנסתם לתחום הזה לקרוא למאלף אליכם? לא, אני בתחום לא, מאז שאני ילדה. פתרתי את הבעיות שלי לבד. כן? לא, לא, ממש לא. גם לא. ואני... יצא לך לקרוא למאלף? אז כן, יצא לי לעבוד עם מאלפים, יצא לי לעבוד עם מאלף בפעם הראשונה שהבאתי כלב, בהתחלה ממש, מאלף של משטרה, ואחרי הופה. זה כמה שנים אחרי, כשכבר חיינו בתל אביב, יצא לי לעבוד עם עוד מאלף נוסף, גם פגישה אחת. כנראה שזה לא סיפק את הסחורה, אז לא היה פגישה שנייה. והחוויות שלי הן לא חוויות חיוביות משני המקרים האלה. במקרה הראשון העבודה הייתה מאוד מאוד פיזית, אני בטוח שכבר סיפרתי את זה, ברמת הכלב היה על פלקסי, התרחק את ה5 מטר או 4 כמה שלא היה על הפלקסי, ואז הוא עף באוויר חזרה לאיפה שאנחנו ישבנו, והמשפט שנאמר לי זה, פעם הבאה שהוא יתרחק תעשה את אותו דבר שוב והוא לא יתרחק ממך לעולם. זה לא עבד. אם מישהו חושב לנסות את זה, זה לא עבד לי, זה ממש לא עבד, זה רק דפק את ההתחלה שלנו עם הכלב. והמאלף השני הגיע למטרה אחת, החליט שהוא צריך להתעסק במטרה אחרת, סיימנו בזה ששמנו קולר דוקרנים על הכלב בפגישה הראשונה,
יפה. ולימדו אותי איך לתקן, אני עושה מרכאות, למי שלא שמע את זה בטונציה, שזה אומר למשוך בקולר דוקרנים ולהכאיב לכלב כל פעם שהוא מתפרץ, על מנת רגע, לדעת. לאיזה מטרה הוא בא שהוא לא ענה עליה? היו שני כלבים, לכלב אחד, נכון להיום אני כנראה מפרש את זה, היה איזשהו קושי בהיפרדות או חרדת נטישה, והייתה בעיה של צרכים בבית בכל פעם שהיו עוזבים אותו לבד, פלוס הרס. מהמם. והוא הגיע ואמר שאין לו מה לעשות עם זה, והכלב גדול. ולגבי הכלב השני, אז מה שהיה שם מבחינתי זה היה עניין של רכושנות ועניין של ריאקטיביות בחוץ, שעוד לא ידעתי להגדיר את זה כרכושנות וריאקטיביות, קראתי לזה הוא כלב מניאק והוא כלב מניאק מאוד. אה, זה מסתדר ממש טוב אם יש לך כלב מניאק לשים עליו דוקרנים. כן, זה עבד, שנינו היינו מניאקים. וזרקנו חתיכת פסטרמה על הרצפה כשהכלב מחובר ברצועה לקיר, והוא לא נהם עליו מאלף, כשהמאלף התכופף לקחת לו את הפסטרמה, והוא גם לא נהם עליי. אז מבחינתו אין בעיה של רכושנות, לא הייתה בעיה של רכושנות, וואו. ולגבי הכלב השני הוא לא ראה שום בעיה של חרדת נטישה, אז הוא אמר שהוא סתם כלב מפונק, ואז יצאנו החוצה והתחלנו לעבוד על הריאקטיביות, כל זה בפגישה של אחת הכלב השני. של הכלב השני, כן. מעולה. בסך הכל חוויות מוצלחות. במרכאות. מבחינתי הן כן מהוות איזשהו בסיס לאיך שאני עובד היום, ונותנות כן איזשהו בסיס למשמעות שיש לי בעבודה הזאת. שזה אבל לעשות ההפך. לא לעשות ההפך, אלא באמת לעזור לאנשים לחיות את החיים שלהם טוב יותר, ולכלבים ביחד איתם, ווואלה, אם אפשר לעשות את זה בפגישה אחת, אז בפגישה אחת, ואם אי אפשר לעשות את זה בפגישה אחת, אז לעשות את זה בכמה שצריך, אבל לא לבוא ולדחוף פאצ'ים לאנשים, ולתת להם איזה שהם, לא פתרונות, אבל דרכי התנהלות לפחות, בסדר? כי פתרונות קשה לתת, כי לא תמיד אפשר יש לי לפתור. שאלה לי אליך. איזה כיף בעצם, ששומעים אותך טוב, תראה, אתה יכול לדבר, בלי להתפרץ, לעשות כאלה, ובלי לעשות עם היד. מדהים, טכנולוגיה. אז היום אנחנו מבינים קצת יותר בעולם הכלבים, ואנחנו יכולים להבין מה פסול ומה לא תקין בכל מה שתיארת שחווית, אבל לפני שידעת את כל זה, כשהגיע לך איש מקצוע שהוא היה בכובע של איש מקצוע, הזמנת אותו כנראה כי אתה סומך על מה שהוא עומד להגיד ולעשות, והוא נתן לך את הכלים האלה. איך הייתה התחושה שלך שם? חווית זאת אומרת, שאם בשני תעשה את מה המקרים, שאומרים לך זה יעבוד? בשני המקרים לא היה לי רציונל לצורת העבודה הזאת, אוקיי? לא באמת ניתן לי איזשהו הסבר. ההסברים שניתנו לי הם משהו בסגנון של זה חיה, היא לא באמת מרגישה את זה, אנחנו צריכים להיות הבוסים שלה, מנהיגי להקה, כשאנחנו לא לוקחים את התפקיד הזה, הכלב לוקח את זה, משפטי סיזר מילן רגע, וכו'. רגע, הוא אמר לך שכשאתה לא המנהיג אז הכלב צריך לעשות את זה, ואז הוא נכנס ללחץ, ובגלל זה הוא סובל? יבוא, זה שלב אחד אתה צריך להסתובב עם מקל כדי לצבור ביטחון כשאתה מטייל עם הכלב. למי שמבין את הרפרנס מבין, מי שלא, אז כנראה לא ראה מספיק סיזר מילן. וטוב שכך, וטוב שכך. לא, התחושה שלי בשני המקרים האלה הייתה תחושה שאני לא מרגיש שאני עושה את הדבר הנכון, אבל בכל מקרה זה מה שאמרו לי לעשות, אז עשיתי. זה ברמה שכשהוא התחיל לתקן אותו עם הדוקרנים, המאלף השני, אני לקחתי צעדים אחורה, כי היו צרחות. לא מצד בכי, הכלב? כן. לא בכי, לא נביחות, לא נהמות, אלא פשוט צווחות, סבבה? איזה שוב, כלב זה היה? בפינתנו באנו להרים. זה היה סניף, באנו להרים את וואלה. הכלב באוויר. כן, זה היה סניף, ולפני זה עוד אני חשבתי שזה סיזר מילן, ושאני כזה טוב, ושאני מעולה, ואני יודע מה אני עושה, וזה, ולימדתי אותו לשבת, אבל כל שאר הדברים לא באמת הצלחתי לעשות. ההצלחות שלי עם הכלב הגיעו רק אחרי שבאמת הבנתי שפת גוף כלבית, נתתי, הצלחתי להכיל את זה שלבעל החיים יש רגשות, רצונות, צרכים. הבנת שכל מה שקשור לדומיננטיות זה בולשיט. כן, כן. תראה, אני וכו'. אגיד לכם משהו אפרופו זה. אנחנו מדברים על איך לבחור מאלף, כן? אני מזכיר, זה נושא השיחה, כן, שלא כן, נסטה ממנו. כן, אחיינית שלי אימצה גור, היא ובעלה, אימצו גור לפני, לא יודעת, יומיים,
אז הם כל פעם שולחים לי שאלות, כי אני כאילו האקספרט של המשפחה וזה, שולחים לי תמונות, גור, מה זה חמוד דרך אגב. אז הם התקשרו אליי, ובדיוק הלכתי עם הקטנה לסופר וזה, אז הם אמרו לי, טוב, איזה עצות יש לך ככה בגדול? עכשיו, יש לי מיליון עצות, אתם יודעים. אמרתי לה, אני אגיד לכם עצה אחת ונדבר שוב כשיהיה לי קצת יותר זמן. כל מה שאומרים לכם שקשור לדומיננטיות, תזרקו לפח. בכיף. תתעלמו, תגידו יופי תודה, ותתעלמו ותזרקו את זה לפח. בזה זה נגמר, בזה זה מתחיל ובזה זה נגמר. דיברנו על זה 200,000 פעם, אבל אם אנחנו כבר מדברים על בחירת מאלפים ודומיננטיות, תתני קצת תקציר על מתי התחיל עניין הדומיננטיות, למה התחיל עניין הדומיננטיות, ממש כאילו, אוקיי. בלי יותר מדי פרטים. סבבה. מחקרים בשנות ה-40 שהתבצעו על להקה של זאבים באיזשהו פארק זאבים, זאת אומרת לא להקה טבעית בטבע, אלא להקה שלקחו זאב מפה, זאב מפה, זאבה מכאן, זאבה מכאן, זרקו אותם ביחד למכלאה גדולה, ואמרו להם עכשיו תחיו ביחד, ואז הסתכלו עליהם וצפו בהם וראו איך הם מתנהגים, מן הסתם ראו שם משאבים מוגבלים, כן? משאבים מוגבלים, שטח מוגבל, אף אחד לא יכול לעזוב, כולם כלואים ביחד באותו אזור, ומן הסתם היו שם הרבה מאוד מאבקי כוחות, בוא נגיד, אבל בעיקר מאבקים על משאבים, okay? מי זוכה להזדווג עם איזה נקבה, מי זוכה לאכול איזה אוכל, ומתי וכמה, מי זוכה לישון איפה שהוא רוצה ואיפה לא, וכו' וכו' וכו'. ומתוך זה הם הגיעו למסקנה שבעצם יש בזאבים היררכיה, כי בני אדם הם יצור מאוד היררכי, אז אנחנו רוצים להוכיח שיש את זה בכל חיה בטבע, כי זה גורם לנו להרגיש יותר טוב עם עצמנו כנראה. ופרסמו כמה ספרים בעקבות המחקרים האלה, מחקרים אגב לא מאוד איכותיים, בטח לא במבט של היום, ובספרים תיארו את האלפא וולף ואלפא פימייל, אלפא מייל וכל זה, ושהם השולטים בלהקה, הם אומרים לכל השאר מה לעשות ומה לא וכן הלאה. אחד החוקרים האלה היה דיוויד מיץ', והוא בשנות ה-70 כבר פרסם בעצם מאמר או נייר עמדה וחזר בו מכל הדיבור הזה של אלפא, כל העניין של יש מנהיג ללהקה הזאת, כבר בשנות ה-70 של המאה הקודמת, הוא אמר עזבו את זה, זה לא היה רלוונטי, אנחנו טעינו. וכמובן שהציבור הרחב התעלם מזה, כי נוח לנו לחשוב על כלבים כדומיננטיים, משם לקחו את זה כמובן לעולם האילוף ולכל זה, זה השתלב מאוד טוב יחד עם כל מיני מאלפים שחזרו ממלחמת העולם השנייה, עם כלבים מאולפים מהצבא וכל זה. וזה בעצם היו השיטות שהתפשטו, שיטות מאוד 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 כוחניות, של מאלפים כמו קולר ודומיו, ואז פשוט התיאוריה הזאת נפלה להם טוב בקטע של להסביר למה בעצם צריך להפעיל כל כך הרבה כוח על הכלב, ולמה זה לגיטימי ולמה זה בסדר. אז משם זה בא, זה הופרך מזמן, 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 אפילו החוקר ההוא, כמו שאמרנו, חזר בו, ויש מחקרים כבר מאז על להקות זאבים בטבע, להקות זאבים אמיתיות, והם הראו שבעצם אין שם שום מאבקי כוחות, כי להקת זאבים טבעית זה משפחה, ובמשפחה, כמו בכל משפחה של בני אדם, ההורים מן הסתם הם המנהיגים, כי אנחנו צריכים ללמד את הילדים שלנו איך לחיות בעולם, ומה לעשות מתי, ואיך לעשות את זה, ואיך להשיג אוכל, ואיך להשיג עבודה, ואיך להתנהג עם בני אדם אחרים, וכו' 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 וכו'. וזה אותו דבר בלהקת זאבים. אז אין שם מאבקי כוחות, אין שם מאבקים על משאבים, אין שם מאבקים על מי יזדווג עם מי, כי הגורים לא הולכים להזדווג עם האמא שלהם, וכשהגורים גדלים, בערך בגיל 2, הם עוזבים את הלהקה שלהם, את ההורים שלהם, ומתחילים לשוטט בשטח ומחפשים זאבה או זאב שגם הם משוטטים ובעצם מנסים ככה לחצוב לעצמם שטח משלהם ולהקים להקה חדשה משלהם. ואז הם הופכים להיות המנהיגים במרכאות של הלהקה שלהם, כי הם הולכים להיות ההורים של הגורים שלהם. אז כל הנושא הזה של דומיננטיות לא מבוסס על סבבה. שום דבר מדעי, ואין לו שום ערך, גם לא בלהקת כלבים, בוא נגיד, קודם כל כלב זה לא זאב, ודבר שני, גם לגבי המבנה החברתי של הכלבים, אפשר להרחיב כאן פרק שלם, אבל אנחנו רק נגיד בקצרה, שהמבנה החברתי של כלב הוא לא להקה, הם לא צדים ביחד, הם לא מגדלים גורים ביחד, אין להם מבנה חברתי, יש להם מאוד מאוד רופף. איזה מבנה חברתי אין להם? איי כי נקטעתי או איי כי מה? כן, נקטעתי. בדיוק. איזה כיף. מה לא שמעו? את המשפט המבנה האחרון. החברתי.
המבנה החברתי שכן יש להם או שאין להם? שכן יש להם, שמעו, ואז אמרת משהו על המבנה החברתי ונקטעת. אני אגיד שוב, אני לא יודעת אם זה בדיוק יהיה זה. המבנה החברתי שלהם הוא מאוד רופף. זה בדרך כלל חברויות של 2-3 כלבים משוטטים שמשוטטים להם ביחד, וזה יכול להשתנות מעונה לעונה, בהתאם למשאבים, בהתאם להאם יש כלבה מיוחמת באזור או לא, וכן הלאה וכן הלאה, האם יש גורים באזור או לא, אבל אין להם שום התנהגות של מה שנקרא להקה בטבע. הם לא צדים ביחד, הם לא מגדלים גורים ביחד, הם לא שומרים על משאבים ביחד, אלא הם יופי, חיים ביחד זמן מה, בוא נגיד. אז דגל אדום ראשון, אמנם זה לא איך כן לבחור, אבל זה מה לדעת שהוא בעייתי. מבחינתנו, סבבה? מבחינתנו, מבחינת המדע. טוב? דגל ראשון אדום זה כל מאלף או אדם שמדבר איתכם על תיאוריות דומיננטיות, על מנהיג להקה, על זכר אלפא, על זה שצריך כוח כי ככה הם חיים בטבע וככה הם מתקשרים אחד עם השני. זה דגל אדום, זה לא כל נכון. מי שמשווה כלב לזאב, אפשר להוסיף לרשימה. אוקיי, אז עכשיו אני אהיה הפארטי פופר ואני אכנס פה רגע. פופו למרות דה שיש לי עוד פארטי. כמה, יש לי עוד כמה דברים להגיד, אבל נשמור אותם להמשך. אצלנו, בבאר שבע, אני לא מצליח למצוא שום שם אחר למה שקורה לדבר הזה, ואני אקרא לזה להקת כלבים, שיש כמה וכמה וכמה להקות כלבים שמסתובבות בסביבה הטבעית שלהם, מה שנקרא אזור תעשייה, ונראה שהם מתפקדים כלהקה לכל דבר. זאת אומרת, הם זזים ביחד, מחפשים אוכל ביחד, מגנים ביחד, מגיבים ביחד, זזים, כאילו... אתה יכול לקרוא לזה להקה, סבבה? אפשר לקרוא לזה להקה, לצורך העניין. כל עוד זה לא מקושר לעניין הזכר אלפא ומנהיג להקה ופק לידר לא, וכל אבל הדומיננטיות. אבל יש זה מעניין התנהלות של אותי. משפחה, תקשיב, יש התנהלות של משפחה. ופה במקרה הזה יש פה אסופת כלבים, אתה מבין? יש אסופת כלבים שחיה ביחד כדי לשמור על עצמה, כי ככה כנראה הם מצליחים לשרוד יותר בקלות, גם בגלל שהם רבים יותר, וגם בגלל שהם מצליחים להשיג מזון בקלות יותר. אני לא זוכר איפה קראתי את זה, ואני לא זוכר באיזה מקום בעולם, אבל מצאו שאותן להקות כלבים משוטטים איכשהו שולחות את הכלב הכי חמוד, סבבה, הכי חמוד בעינינו, לחפש, לבקש אוכל מאנשים. אוי, הם בסדר? כאלה חכמים. יכול להיות שזה שטות מוחלטת מה שאמרתי, אבל אני זוכר את זה בוודאות שקראתי איפשהו. לא יודע, כלבים הם מאוד חכמים והם לומדים לחיות ביחד. לשים את זה על להקה, אתה יודע, אני זה... גם לא חושבת שאתה יכול להראות שבאמת אותם הכלבים נשארים באסופה הזאת חד משמעית לא. לאורך זמן. חד משמעית לא. אני אז באמת לא זהו, אז יודע. זה בדיוק מה שאנחנו אומרים, שזה לא להקה. להקה אצל זאבים נגיד, האבא והאמא גרים ביחד לנצח, הם חיים ביחד לנצח, והם מגדלים גורים עד שהם מתים, איזה אוקיי? רומנטי זה. ממש. זאבים הם מאוד מאוד נאמנים אחד לשני ולגורים שלהם, מאוד. אבל זה לא אותו דבר כמו כלב. האסופת כלבים הזאת בבאר שבע באזור תעשייה היא אסופה זמנית, זה בדיוק מה שאני אומרת, שיש חברויות של כלבים שמתאספות ביחד לתקופה או לזמן או לצורך מסוים, אבל זה לא הופך אותם ללהקה. אוקיי? זה שאתה מחפש זבל ביחד, זה כי כולם במקרה צריכים לחפש אוכל באותו אזור, איפה עוד הם יחפשו אוכל? אוקיי? יש את המזבלה, יש את האזור שזורקים בו אוכל. לא, אבל אמ, הם יכולים תיאורטית לריב אחד עם השני, כי הרי כשכביכול להקה פוגשת להקה אחרת תחת מאבק על אותו משאב, הם כן נכנסים לפייטים אחד עם השני, אבל איכשהו הם בחרו להיות חבר'ה. לא, אבל זה... אני פשוט חושב שזאת פעם ראשונה שאני שומע את הדבר הזה, ככה שזה קצת גורם למוח שלי לעשות חישוב מסלול מחדש, ולנסות לראות איך זה מסתדר עם מה שאני מכיר ויודע. שכאילו שכלבים הם לא חיית להקה. זה יפה. לפי ויקיפדיה, להקה בזואולוגיה זה צורת התקהלות בממלכת החי למטרות ציד. בפרטים בני אותו מין מתקבצים יחד לציד תוך שיתוף פעולה, עזרה הדדית, ציד בלהקות דורש קשרים חברתיים ענפים, יכולת תקשורת, בלה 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 בלה. כמה זה שונה ממשפחה מבחינתנו? הם לא צדים אבל. השאלה היא כמה אתה בונה על מידע שאתה משיג מוויקיפדיה בתור האמת.
אני יכול ללכת לחפש, אני בדרך כלל, אתה צודק, אני בדרך כלל מחפש במקורות יותר טובים, אבל אני מניח שההגדרה הזאת הייתה משונה כבר. אפשר ללכת לחפש במילון לצורך העניין. אני רק רוצה שנפסיק לדבר על עם להקה או משפחה ונתקדם הלאה לאיך בוחרים מאלף. אז מצוין, אז רגע, אני אעצור אותך פה ואני עוד פעם אחזור להיות המבאס. ואני חושב שיש קושי מאוד גדול בסופו של דבר לבחור מאלף, כי ממה שאני מזהה, בני אדם מגיעים למצב שהם קוראים למאלף משני סיבות. אחד, לא נוח להם עם הכלב שלהם, זאת אומרת, משהו גורם להם להרגיש לא נעים, לא טוב, לא כיף, לא שמח, לא נוח בעיקר. ואז הם שמים בעצם במין איזושהי משוואה, כאילו באיזושהי משוואה את הרווחה של עצמם והרווחה של הכלב, שכמובן הרווחה של עצמם לפני הכל. ואז מגיע מאלף קלאסי, והוא פותר להם את הלא נוח. הוא נותן מענה מאוד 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 טוב ללא נוח שלהם, ולגבי להרגיש טוב לגבי הרווחה של הכלב, פה נכנס כל מה שדיברנו עד עכשיו, שזה פשוט סיפור יפה. זאת אומרת, ברגע שמספרים לי סיפור יפה, אני יכול מה אתה מנסה לתפוס... להגיד? שיש מאלפים מסורתיים שיודעים לעבוד? לא, ושיודעים לספק לא, תוצאות? הבעיה היא שמי שלא מבין יחווה את התוצאה כהצלחה. ואני יכול לתת את עצמי כדור דוגמה, כאילו לפני שהגעתי לעולם הפורספרי, אני הייתי חסיד של סיזר, אני הייתי רואה כלב שקצת מושך, קודם כל, ישר, דבר ראשון, לפני שלום, קודם כל חנק. והדוקרנים בצד, כי יכול להיות שנצטרך. וזה היה עובד. בן אדם שהיה מתוסכל כי הכלב שלו מושך אותו, קיבל תוך פחות משעה כלים לאיך לגרום לזה שהכלב לא מושך אותו. והלא נעים... אבל אתה אומר את זה כאילו שזה לא קורה בפורספרי. עזבו את זה, זה לא, לא ויכוח. לא. אני לא מדבר על זה, אני כרגע מדבר על זה שהם מקבלים בעצם פתרון ולא מבינים למה. על הקושי... או מה רע בזה. בדיוק זה. זאת אומרת, כשבא לך איש מקצוע, שמציג את עצמו כאיש מקצוע, נותן לך פתרון ללא נעים, יוצר מצב שעכשיו נעים לך, ומספר לך סיפור יפה, למה גם לכלב זה נעים, מאוד קשה להישאר כנה לעצמך, כמו שמשה אמר, ולבוא ולהגיד, לא, אני רואה פה שמשהו פה לא בסדר. כן. שוב, זה לא קשור, כי אנחנו מבחינתי א' מדברים על איך לבחור מאלף, לא מדברים על איך לבחור מאלף פורספרי או מסורתי, אוקיי? זה דבר ראשון, ככה אני רואה את זה. דבר שני, וואלה, כל התקופה שהיו דוקרנים על הכלב שלי, הדוקרנים לא ירדו מהכלב, והם עבדו לאותו רגע כדי שהתגובה שלו תהיה מתונה יותר. אנשים שעובדים עם חנק, 99% מהאנשים, בסדר? שמשתמשים בחנק בעבודה שלהם, לא משתמשים בו כאביזר זמני, זה אביזר קבוע שנשאר על הכלב לאורך כל חיי הכלב, סבבה? ולא באמת מלמד את הכלב התנהגות אחרת, אלא מכבה מקסימום התנהגות. אם הלכת למאלף מסורתי, ובפעם אחת המאלף המסורתי הזה הצליח, בלי לגרום נזק, בלי לגרום לסבל, להגיע לתוצאה אמיתית וממשית עם חנק, וואלה, מברוק, כל הכבוד, גם לך וגם למאלף הזה, בסדר? אני לא מאמין שאני אומר את זה, אבל כל הכבוד. בסדר? אם עכשיו, למשך כל חייו של הכלב, הכלב לא ימשוך אותך, ואתה לא תצטרך למשוך אותו בחנק, והוא לא יחנק, והסבל שלו היה רגעי וקטן ומיידי, מברוק לאותו מאלף שיודע לעשות את זה, זה לא קורה. החנק אבל לא על זה אני מדבר. מה אתה מנסה להגיד? אני אומר שאותו בן אדם, שהמציאות שלו הייתה שבמשך חצי שנה, שנה, שנתיים, הכלב גרר אותו ברחוב, המציאות שלו הפכה לכל פעם שהכלב מושך, אני צריך להרים את היד במהירות, ועכשיו הכלב מפסיק. כל פעם, 20 שנה קדימה. אם זה עובד, זה לא נוח דרך אגב, זה נוח, זה נראה כמו פתרון נחמד בשיעור הראשון או השני, או בכך חצי שנה, אבל אחרי זה נהיה לא נוח, כי הכלב גם בדרך כלל מתחיל למשוך יותר חזק. זה מפסיק לעצבן אותו, זה מפסיק להציק לו, כי יש מה שקוראים לזה יבלת ענישה. יש כלבים שהחנק עובד עליהם כמו קסם, והם לא מתרגלים לזה לעולם, וכל עוד יש עליהם חנק הם לא ימשכו לשנייה, והם ימותו מפחד מהמשיכה הזאת, כי זה היה להם כל כך לא נעים בהתחלה, אוקיי? יש כלבים שזה עובד עליהם ככה, פוף, כמו סתירה לפרצוף של ילד. והכלב חי את שארית חייו בפחד. באמת. או שלא, דרך אגב, גם פה אני מוכן לסייג את זה, יש כלבים שחוו את החוויה הזאת, היא הייתה חד פעמית, הבינו את הפואנטה ולא חיים את שאר חייהם מפחד. אני לא מדברת על חרדה, אני מדברת על פחד. אם זה עבד, והם נמנעים מההתנהגות, זה כי הם חושבים על זה שפעם קודמת קיבלתי את זה, ואני רוצה להימנע מזה, זה פחד. מסכים. חנק
לא מהווה פתרון לבעיה, חנק מהווה פאץ' להתנהגות, אוקיי? וגם אנחנו... שעובד מבחינתי 50-50, כי הוא דורש מהבן אדם בצד שמחובר לחנק איזשהו, לא יודע אם ניתוק רגשי, אבל רמת מקצועיות גם יותר גבוהה מאשר לעבוד עם פאוץ' וחטיפים. לזה אני אני... מסכימה, אני חושבת ששימוש בחיזוקים יותר סלחני לטעויות של המאלף, של מה כבר הנוהג. אנחנו... יקרה? הכלב יקבל חטיף? אנחנו חד משמעית מסכימים פה על הכל. אני לא חושב כאילו, אני חושב שאנחנו מדברים על זה כבר 2 עונות, שזה הגישה כאילו, לא סתם שלושתנו פה ביחד באותו משבצת, אנחנו פה אבל עוד פעם בשיח סביב איך לבחור מאלף. ואני אומר שיש פה איזושהי בעייתיות עם, עם לבוא ולתת לקהל, לבן אדם שלא מבין, את ההבנה שהוא בחר את המאלף הלא נכון, כשהמאלף נותן לו תוצאות והוא מבסוט מהחיים שלו. אז מי אמר אז למה זה מאלף לא נכון? קודם כל, בהגדרה שלי, אם המאלף נותן לו תוצאות והוא מבסוט מהחיים שלו, מבחינת הלקוח זה המאלף הנכון. כי סבבה? המאלף סיפר גם שקר, והשקר היה טעים, אז הוא אכל אותו. ואז פה נכנסת סבבה. הבעיה, על זה אנחנו מדברים. אני אשאל שלא אותך לדבר על שאלה. אתיקה. אתה מדבר פה עכשיו על שקר ואתיקה ומוסר בעבודה, וזה קיים בשני הצדדים. סבבה? אני מדבר על המושג דומיננטי. שמעתי על מאלפים שמגדירים את עצמם ללא כפייה, force free, whatever, סבבה? והשטויות שיצאו להם מהפה, סליחה, והדברים שיצאו להם מהפה, היו בולשיט, סבבה? נונסנס, מוחלט, חסר היגיון, תן כל לנו מה דוגמה. שיוצא שם, תן אני לא לנו איזה זוכר. משהו טעים כזה, תן לנו, נו. אין לי, באמת אין לי. אין, הרסת אין לי, עכשיו. אין לי איזה שום הרמה דבר. והרסת לנו. אם היה לי, אנחנו נעשה על זה פרק, בסדר? אבל זה דברים שצריך להתכונן אליהם, נגיד, לחשוב על מה עושים את הפרק לפני, לדבר על זה, ואז... אז רגע, אני חושבת אבל שזה מביא אותנו למשהו חשוב, וגם אמרנו את זה מיליון פעם, אבל שווה תמיד להגיד את זה שוב. התוצאה זה לא הכל, אוקיי? זה יפה מאוד שהם מביאים תוצאות. גם אני הבאתי תוצאות בתור מאלפת מסורתית. הבאתי אחלה תוצאות. פאקינג הוצאתי כלבים עובדים, סבבה? כלבי עזר שעבדו 10 שנים ויותר, ושינו לאנשים את החיים וגם הצילו לאנשים את החיים. אפשר אבל זה להביא לא תוצאות הכל. מצוינות זה לא מספיק. בעבודה עם אביזרים, או בכללי עם תיקונים, או איך שנגדיר את זה בצורה הכי מינורית, כדי לא לגרום לאף אחד לחשוב שאני חושב שהוא מתעלל בכלבים, בסדר? אמרת את זה בצורה לא, מעניינת. לא, סתם, כן, פשוט הזכרתי שיש עוד חשבון של מישהו בטיקטוק, וזה מאוד שימח אותי, לא משנה. כן משנה, של דוג דדי, אם מישהו מעוניין ויודע מי זה, אז, וזה משמח אתכם גם, אז שתדעו. מה עשו? יש מאלף, לא, יש איש שמגדיר את עצמו דוג דדי, ככה הוא קורא כן. לעצמו. הוא לוקח אלפי דולרים על שיעורים. מהמם. כל הסרטונים שלו כוללים כיבוי של הכלב, תוך כדי שהוא פשוט מושך אותו ומושך אותו ומושך אותו ומושך אותו לכל מיני כיוונים. בדרך כלל זה כלבים גם עם מחסום, אז בכלל אני כאילו מתפלל לרגע הזה שכלב מספיק גדול יצליח להוריד את המחסום ואולי להשתחרר גם מהקולר. אבל אפס הבנה בשפת גוף של כלבים, נטו כיבוי של כלבים, נטו להביא אותם למצב של הכלב לא מגיב בכלל, נקודה, לכלום, לשום דבר מסביב, וזה נראה כאילו זה פתר את הבעיה. ויש איזה אחד שקוראים לו זאק ג'ורג' נראה לי, והוא נורא יצא נגדו, ובכלל המון מהקהילה, בעיקר בארצות הברית ובאנגליה, יצאו נגדו, בין אם זה מסורתיים, בין אם זה פורס פרי, בין אם זה מאלפים שמשלבים, שזה מבחינתי מסורתיים. ושאו לו את החשבון היום בבוקר, אתמול בלילה, תלוי באיזה מקום אתם נמצאים בעולם. נייס. בטיקטוק, סתם, נייס, כן, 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 נייס, מאוד משמח. זה יפה שלא נותנים מקום להתעללות בכלבים. כן, כן, זה היה תרתי משמע התעללות בכלבים, וזה לצורך העניין, היית רואה את הלקוח, יושב בצד על כיסא, תוך כדי שהוא מתעלל בכלב, ובשלב מסוים הלקוח מקבל כלב שנראה אחרת ומתנהג שונה, אבל נו, כמו מבחינתו סיזר זה... מילן, מה, זה אותו דבר סיזר בדיוק. מילן, הייתי רואה המון פרקים שלו, והיום כשאני מסתכל על זה בדיעבד, אני לא זוכר הצלחות. אמיתי, אני לא צוחק, אני לא זוכר הצלחות, אני זוכר עריכה מצוינת,
אני זוכר הסברים, אני זוכר נוכחות שלו במצלמה, אני לא זוכר בסופו של דבר הצלחות רציניות בתהליך, אוקיי? אני זוכר מלא הצלחות שהן ערוכות טוב. כן, סבבה, עריכה מצוינת, וכיבוי של כלבים. לא, עוד פעם, אם הוא מציג לך שהתהליך קרה תוך 15 שניות ובתכלס הוא קרה תוך שעתיים, אבל הוא מציג לך שבסוף, הנה, כלב שלא רצה להיכנס, נכנס, כלב שלא היה מוכן להתקרב, התקרב, זאת אומרת, יש תוצאות. יש תוצאות, ויש כלב תוצאות שהולך ליד מהירות, כלב אחר, בסדר, לא מהירות קריטי. מאוד, סבבה, באילוף נכון. טוב? בסדר? כלב יכול לקבל משיכה מדויקת, בסדר? מדויקת, בתזמון מדויק, בעוצמה מדויקת ותואמת לאותו כלב, לא לאותו גזע, כי כל כלב מבחינתי לפחות הוא פרט, וזה יכול לעבוד נהדר, אבל זה צריך להיות בידיים שהם מאוד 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 מאוד, אין לי עוד מאודים, כדי להסביר עד כמה הן צריכות להיות מנוסות, כדי להצליח לעשות את זה בלי לפגוע במערכת יחסים ובלי לגרום לכלב באמת לפחד מהאדם, אוקיי? בסדר? לא לא, מהאביזר, לא מהזה, לא, זה בולשיט, ועדיין, מה שאתה אומר. ועדיין, אין, אני לא מבינה למה אתה יכול, איך אתה יכול להגיד דבר אני כזה יכול, בכלל? אני יכול, אני יכול, אתה אני היית לא אומר מאלף שאני צודק, מסורתי פעם? אני עבדתי בצורה מסורתית עם כלבים, לא הייתי מאלף מסורתי אוקיי. עם עסק שהולך לאנשים ואומר להם לעשות את הדברים האלה ומצליח להצדיק אותם. היום אני אני לא הייתי מצליח, וראיתי ואני מכירה ויש לי עד היום חברים מאוד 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 טובים שהם מאלפים מסורתיים ומביאים תוצאות בצורה כזאת או אחרת. אמ, אפשר להשוות אותם ככה או ככה לתוצאות שאנחנו מביאים בלי אביזרים, בוא נקרא לזה. ואני לא יכולה להגיד, אני לא יכולה לחתום לאף אחד שהם לא עושים נזק. כמו שאני לא יכולה לחתום שאני עשיתי נזק לכלבים. השאלה שאצלי נשאלת בהקשר הזה היא אחת, אם אתה מאלף, אוקיי? מסורתי לצורך העניין, אחרי שאתה מדכא התנהגות או מתקן את הכלב או אומר לכלב מה לא לעשות, בסדר? כל אחד והגדרה שלו, אתה עדיין, אם אתה יודע מה אתה עושה, צריך ללמד את הכלב מה כן, סבבה? אני פשוט אבל לא זה מנסה, לא קורה. זה לא זה קורה אחד, בשטח. זה אחד בשטח לא קורה, שתיים, אם יש לך את הידע, סבבה? ואת היכולת, סבבה? ואת סט הכלים כדי נכון. להבין מה הכלב צריך ואיך ללמד אותו, מה כן לעשות, אז למה לעבור דרך תיקונים? אז למה לעבור דרך משהו שגורם לסבל בדרך כלל לשני הצדדים? כן. אני אוהב שהנושא של הפרק היה אחד והפך להיות משהו אחר, זה פחות או אני, תמיד יותר, אני, ככה. אבל אני לא מצליח לרדת למקום שלכם בכלל. כאילו, כי זאת שאלה כל כך מוזרה, התשובה אליה כל כך ברורה, כל כך הגיוני לי. אני יודע מה אני צריך לעשות כדי ללמד את הכלב שלי לשבת ליד הפח ולא לאכול מהפח. אבל אם אני אתקן אותו ברגע שהוא ינסה, נו. זאת אומרת, אני מבטיח לך ומבטיח לכל הלקוחות שאם אתם תתקנו את הכלב שלכם ברגע שהוא ינסה ועדיין תשאירו בפח שלכם דברים מספיק טעימים והכלב לא יקבל מענה מבחינת מזון תואם לכלב הזה לא, ואתם יכולים לתקן אותו עד מחר אבל בשנייה שאתם תצאו מהבית ותשאירו את הפח שלכם בלי לבנה עליו ועם עצם בפנים אתם תחזרו הביתה ויהיה פח הפוך, אבל בסדר? אתה מציג פה שתי דברים שהם לא נכונים. אני שואל ברור, אותך שאלה כזאתי. אני אומר את זה לא על סמך ניסיון. כלב שמעולם לא חווה אף תיקון, מהמם. והעבודה איתו הייתה 100% רק חיובית, אל מול אל תהפוך את הפח, לכלב שעבדו איתו 95% עבודה חיובית על אל תהפוך את הפח, לימדו אותו לא להפוך את הפח, לימדו אותו התניות נגד, לימדו אותו מה לעשות, לימדו אותו הכל, לימדו אותו בהדרגה, לימדו אותו לעשות את זה כשיוצאים מהבית בצורה הדרגתית, אבל כשהוא כן עשה את זה, ב5% מהפעמים הכללים של החיים שלו, הוא קיבל תיקון. בהכרח, יש לי אתה רוצה שאלה להגיד לי אליך. שהמצב הזה הוא לא אפקטיבי? הוא כאילו... הנה, אין בוא, שום בוא. יתרון. בוא, לוני, סבבה, הכלבה שלי. לא חוותה ורסיה מכלים, בסדר? מאביזרים, מעולם, מאז שהיא אצלי לפחות, טוב? לא תוקנה בעזרת קולר, לא נמשכה על ידי ריתמה, אלא אם כן זה היה מקרה חירום. אני יכול להפנות אגרוף בצורה ממש ישירה לכיוון הפרצוף שלה, והיא מקסימום תלקק לי את היד, בסדר? לא תברח מהיד שלי לשנייה, בסדר? חמודה. עד כדי כך. אני יכול לזרוק עצם לפח, היא תבוא לרחרח. אני אגיד לה, לוני זוזי, סבבה?
היא לא תזוז, אני ארים את הכל ואני אגיד לה, לוני, זוזי קצת יותר חזק. בסדר? האם זה לא נעים לה? אני מאמין שזה לא נעים לה במיוחד, כי היא זזה מהפח, בסדר? אז סתם, היגיון, מדע, איך שאנחנו עובדים. בפועל, באותו רגע, אני קיבלתי מענה לצורך שלי, בסדר? שזה זוזי מהפח. העניין הוא שאין לי ציפייה שהיא לא תגיע לשם שוב. אני מבין טוב מאוד שזה לא היה מספיק לא נעים כדי לגרום לה לא לעשות את זה לעולם, אוקיי? וגם לא כדי לפגוע בנו, זה פשוט עניין של תקשורת, של זוזי, לוני זוזי, והיא זזה, בסדר? והיא לא מסתכלת במבט של הפחדת אותי עכשיו בורחת לחדר, היא פשוט זזה מהפח. ואז אני סוגר את השקית קצת יותר טוב ושם אותה בתוך הפח, והיא לא הולכת. אני לא חושב שבאמת אתה יכול בענישה ללמד את הדברים האלה את רוב הכלבים, במיוחד שאנחנו מדברים על כלבים פה בישראל. היית מדבר על איזשהו לברדור גזעי, הכלבים האלה מבינים ענישה ככה, בום, בשנייה. בשנייה, באמת. וואלה, יש פה כמה... מצאת לך. ארבע... לברדור? מה? לברדור מול אוכל? מזיז לו את אז התחת שתיקנת מאה אותו עם אחוז, חנק. 100%, יחנוק סבבה? את עצמו כמעט עד מוות, אבל הוא יגיע לעצם הזאת. אבל עזבי אוכל, אבל מול דברים אחרים, בסדר? לא, תיקונים עובדים על לברדורים בסדר. מעולה ולא פוגעים במערכת יחסים כל כך כמו שהם פוגעים לצורך העניין עם כל המעורבי העמותות האלה, בסדר? כי הם סלחניים מאוד. כי אנחנו כבר 400 או כי לא הם יודע כמה אופטימיים. שנים אנחנו אופטימיים, כן. הורדנו והשארנו רק את אלה שמוכנים לקבל את זה, בסדר? נכון. נכון? אנחנו התערבנו שם וייצרנו את מה שנוח לנו, את זה שמוכן לקבל לגמרי. סטירה ולהגיד, סטירה טוב, מה, אוקיי, ציפור, כזה. והכלבים שאנחנו רובנו מגדלים פה היום בארץ הם לא כלבים של סטירה, אוקיי, ציפור, הם כלבים של סטירה, אוקיי, הבנתי אותך, סבבה. סבבה, אז אני ככה אתה אפגוש רוצה? אותך בסיבוב, אין אל בעיה, תדאג. יש לנו 15 שנים עכשיו ביחד, סבבה, אין בעיה, בהצלחה. נתראה פעם הבאה שתפתח את הדלת ואני ארוץ להסתובב ברחוב 3 שעות ולא אחזור, וכל פעם שאני ארוץ לכיוון שלך אני אחתוך הצידה ככה במהירות. אין בעיה, סבבה. ככה אתה רוצה? אין בעיה, בכיף. אני גם יודע. הכלבים שאנחנו עובדים איתם פה בארץ המון, ישראלים מניאקים. הם לא יכולים, הם לא מוכנים לקבל את זה מאיתנו. הם not eating that shit up, בסדר? הם לא מוכנים לבלוע את זה, ורובנו פה בישראל מגדלים את אלה. הלוואי שהמצב ישתנה. ייקח המון זמן עד שזה יקרה, אבל רובנו, וחלקנו חיים איתם בטוב, בשלום, באהבה, הכל בסדר. וגם יש אנשים בישראל עם לברדורים מאוד מאוד ריאקטיביים, גזעיים, תעודות, וגולדנים עם רכושנות. זה לא תואם, זה לא מתאים פה, ועדיין, בסדר? זה לא משנה את עצם העובדה שאני ממש שכחתי מה אני רוצה להגיד, אז בבקשה שמישהו ישתלט על זה. טוב, אני חושבת אז שדיברנו פה על... וכהרגלנו בקודש הלכנו לאיבוד מהנושא, אבל זה לא משנה, כי אנחנו אוהבים לדבר, ואני מקווה שגם אז נהנים להקשיב לנו ואוהבים להקשיב לנו. אז אבל כן, טוב, יאללה, סליחה, מישהו סליחה. קודם יגמגם, כל, מישהו אחד קודם שיגמגם. נועה, יאללה, נועה, תגמגמי את. שלך. קודם כל תוצאות זה לא הכל. אוקיי, אנחנו לא יכולים להתעלם כאן מעניינים אתיים, מעניינים של מוסר, מעניינים של זה שזה עבד זה לא מספיק טוב. אוקיי? זה לא יכול להיות הקריטריון היחיד שאנחנו לפיו שוקלים האם לעשות משהו או לא משהו, זה האם זה עובד. כי אני אם רוצה זה היה לדייק את זה. הקריטריון היחיד, וואלה, גם חינוך ילדים היה נראה אחרת, וגם בתי ספר היו נראים אחרת. אז אני רוצה לדייק את זה, כי אני חושב שהתוצאה פה היא מאוד משמעותית, השאלה מה אנחנו מחפשים. אם מה שאנחנו מחפשים זה רק שהכלב יהיה יותר נוח לי וזהו, או אם אנחנו מחפשים שיהיו לי חיים נוחים יותר, ושהרווחת כלב תישאר במיטבה, אז, ושהכלב יהיה שמח, מאושר ואופטימי. אז רוב האנשים, מפותחים ככל שיהיו, מחפשים קודם כל שיהיה להם יותר נוח. סבבה? לא סבבה. משנה. וזה אין ממש שום בעיה בסדר. להשיג את זה אני בצורה מקבל את זה, שגם תומכת וזה בכלב. המוטו שלי דרך אגב בעסק מבחינתי, שאני אומר ללקוחות, אחד מהם זה אני פה כדי שיהיה לכולם יותר נוח. קודם כל. כי נוח זה מאוד מאוד חשוב. אוקיי? אבל, סבבה, אצלי זה בשמחה, journey to joy, אוקיי? בוא נלך ביחד לכיוון האושר. סבבה? לכולם, לא רק לכלב. ההגדרות של המילים הן ממש סבבה. אם מישהו יבוא ויגיד לי אני לא רוצה נוח, אני רוצה שנהיה מאושרים, אני אגיד לו אין בעיה, אז אנחנו נכוון לשם, הכל טוב. בדיוק. נוח זה אותו הדבר. מבחינתי זה שווה אושר, אותו דבר, בדיוק. אני חושבת אותי הכי מעצבן, כשמאלפים באים ואומרים השיטה החיובית לא עובדת, או לקוח בא ואומר ניסינו חיובי וזה לא עבד,
או הכלב שלי צריך כוח כי א', ב', ג', ד', תמציאו סיבה בולשיטית אחרת, הם לא רואים, הם לא התנסו, הם לא חוו את התוצאות שאפשר להגיע אליהם באילוף שהוא גם נוח לכלב, שהוא גם לא פוגע בכלב, לא מסכן את הכלב, לא מסכן את האנשים בנשיכה מצד הכלב, כי הכלב אמר fuck you, וכן הלאה. אז זה מעצבן אותי ברמה שזה מרתיח אותי, כי זה פשוט מראה על אילוף לא טוב. זה לא מראה על שיטה טובה או שיטה טובה פחות, אלא זה מראה על מאלף טוב או מאלף טוב פחות. והנה קישרתי אותנו לנושא של הפרק, משה, לכבודך. כל הכבוד, איך אני אוהב שהקצוות פה נסגרים. אמ, בסופו של דבר, כשאנחנו באים ללקוחות, אני מדבר בשם שלושתנו, ותקנו אותי אם אני טועה, אני בטוח שתעשו את זה גם אם אני לא אגיד לכם. כשאנחנו באים ללקוחות, קורא לנו האדם, אוקיי? לא הכלב. הכלב לא מתקשר אלינו. מתקשר אלינו הבן אדם, אומר לנו, יש לי בעיות, זה הדברים שאני רוצה לטפל בהם, פה אני מרגיש לא נוח, פה אני מרגיש לא טוב. ורובנו דווקא, אני מניח, נכנסנו לתחום הזה, לא משנה איזה סוג של מאלפים אנחנו, בגלל שאנחנו אוהבים כלבים, בסדר? אני חושבת שכל אנחנו, המאלפים בעולם נכנסו לזה מתוך אהבת כן, כלבים. רוב המאלפים בעולם שאני מכיר, אנשים לא סוציאליים, שמעדיפים להיות עם בעלי חיים, סבבה? ויבחרו להיות עם הכלב, או עם החתול, או עם התוכי, או עם כל בעלי החיים שלהם בבית, ואנחנו מעדיפים את חברתם, ונכנסנו לתחום הזה בגלל זה. אז אני חושב שהדבר הכי חשוב מעבר ללתת מענה לאדם על הצורך שלו, זה לראות תוך כדי זה את הכלב, ולהבין מה עובר על הכלב. וברגע שאין איזשהו מקום למה הכלב מרגיש, ונשללות מהכלב זכויות, ובדרך כלל הן זכויות בסיסיות של חופש, אוקיי? שחופש הוא דבר שהוא צריך להיות מותאם לרמת האמון שיש עם הכלב, אני יודע את זה, סבבה? יכול להיות גם כלב שלא נושך, אבל אם לי אין אמון בזה, אז אני אצטרך לעשות לו הרגלה למחסום ולהסתובב איתו עם מחסום כדי שאני אהיה יותר רגוע, אוקיי? אז חופש הוא דבר שאנחנו נותנים לכלבים שלנו בהדרגה. הכלבה שלי בשדה מקבלת חופש מוחלט, ממש מוחלט. קחי, רדי מהרצועה, רוצי, שימי מה שאת רוצה, לאן שאת רוצה. אני יודע שאני לא יכול לעצור אותך מלהימרח בכל מיני פגרים למיניהם, לכי, אני אתמודד עם ההשלכות. לעומת זאת, ברגע שאנחנו יוצאים מהשדה, שמים עליה רצועה ומתמודדת עם זה, וזו רצועה ארוכה, וכשאנחנו מגיעים למקומות שהם קצת יותר הומים, הרצועה מתקצרת. חופש הוא דבר שהוא בשליטתנו, אבל אנחנו גם צריכים לתת אותו לכלב. כשאנחנו לא רואים את הכלב באילוף, האילוף לא יהיה מוצלח, אף פעם, סבבה? ככה אני רואה את זה מבחינתי. ויש מאלפים מסורתיים שכן רואים את הכלב, אבל אין להם את הכלים האחרים עדיין, ובדגש על עדיין. וכמה שאנחנו... השאלה אם הם כבר מאלפים טובים, אם זה מצבם. כי אנחנו מדברים על איך למצוא מאלף טוב, לא? למצוא מאלף טוב, כן, זה מה שניסינו לדבר עליו, אבל דיברנו על מלא דברים אחרים שהם לא זה. אז זה יפה שאת הבאת אותנו חזרה לשם, אבל להתייחס רק לזה זה לא יהיה בסדר, מבחינתי לפחות. יש דגלים אדומים, סבבה? שהראשון הוא מבחינתי זה שאנחנו לא רואים תוצאות עם הכלב. בסדר? דבר לגמרי. ראשון. דבר שני, יש לנו את העניין הזה שדיברנו עליו מבחינת תיאוריית דומיננטיות, המנהיג להקה, וכל מי שמסתמך באילוף על הדברים האלה, הוא לא מעודכן, קודם כל, לא מעודכן ברמת ה-50 שנה. סבבה, אז זה לפחות, כן. חתיכת update. אז כדאי להתעדכן לכולם, וחלק מהדברים נראים שהם עובדים, אבל ברגע שיש תלות באביזר, לצורך העניין, זה גם מבחינתי דגל אדום. כי אני לא, אגב, אני לא רואה שום דבר רע בקולר חנק. כאילו, זו דעה שאני אומר לכולם, זה שרשרת שיכולה להיות יפה על כלבים. בסדר? אם היא שרשרת ולא אביזר. אם היא שרשרת, ואגב, אם מישהו רוצה, מעניין אותו מה הבעיה שלי עם אביזרים, אין לי בעיה עם אביזרים, עד הרגע שבו מצדיקים את השימוש שלהם, בזה שהם מלמדים את הכלב משהו, אוקיי? וזה לא אלא אם משנה זה אם זה... קליקר, או כדור. או כדור, או צעצוע משיכות, או כלוב. אביזרים לבישים
סבבה, סבבה, ילדים מעצבנים שכמוכם, למה להתווכח? אנחנו פה או לאותה ריתמה, מטרה, באמת. או ריתמה. או מחסום חיכיתי פה. שתגיד ריתמה. ריתמה, דרך אגב, ריתמה לצורך העניין, בדיוק כמו חנק, אפשר להשתמש בה כדי לגרום לאי נעימות לכלב לחלוטין. נכון. ראיתי אנשים מושכים כלבים, זה יותר עם כלבים קטנים, אבל ראיתי אנשים מושכים כלבים מהרתמה, מרימים אותם מהרתמה, זה לא נעים לכלב. כן. אז גם האביזר הזה שאנחנו דוגלים בשימוש בו יכול בקלות להיות משהו שמשתמשים בו כדי לגרום לאי נעימות לכלב. זאת אה, הזדמנות טובה להגיד שלמרות שעל הרתמה יש ידית נסיעה כאילו הכלב הוא תיק, זה לא בשביל שתרימו אותו. יש כאלה, דרך אגב, יש רתמות שהם כן, אני מבקש, אם אתה כבר פה כדי לערבב את המערכת ומוציא אותי מזה. אבל רובן לא. כן. זה לא ריתמות שאתה זה מציל את רתמות הכלב כדי מהים להחזיק את ומעלה אותו הכלב, לסירה בעזרת הידית. זה נועד על מנת להחזיק את הכלב, כדי שיהיה לו יותר קשה למשוך אתכם מהמקום עם הכלב מאוד מאוד גדול. או לא יודע מה, או נשבר השקל של הרצועה. אמ, וואטאבר. יופי, מעולה. אני אוקיי. אוהב שהפרק הזה עוד גלים אדומים? מסודר ואני שומר על חוט המחשבה. אמרנו קודם כל זה שאין תוצאות, אחרי זה אמרנו את העניין של מנהיג להקה דומיננטיות בולשיט. ודומיננטיות, ודבר שלישי, מה אמרנו? שימוש באביזרים, כלים. כן. הצדקה של שימוש באביזרים, לא מקובל, אין לזה שום סיבה, בסדר? זה לחלוטין בדרך כלל מייצר הרבה יותר נזק, גם אם יש כלב יותר גדול פיזית מהבן או בת האדם שאנחנו עובדים איתו, לפני שאני הולך על אביזרים כאלה, אני ממליץ על חיבור כפול ברתמה, חיבור כפול של קולר ורתמה לצורך העניין, כדי לנסות לאזן כוחות, ולא אלטי, ג'נטל לידר, חנק, דוקרנים, קולר רטט חשמלי, סוני, או כל המצאה אחרת, לא יודע, קולר נקודות לחיצה, זה חדש. הלטי וג'נטל לידר אגב כן נמצאים אצלי בארגז הכלים, אבל איפשהו עמוק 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 בפנים, ובקושי רואים אותם. אז הם נמצאים אצלי בארגז הכלים למטרות חירום בלבד, ועד היום לא יצא לי. כאילו, אני כן השארתי לעצמי את הזכות לאשר את השימוש בזה, נגיד ללקוחות, וואו, זה, זה גבוה. איזה אני אמירה. מאשר לייעץ להשתמש בזה במידה שאני אראה את הצורך. עד היום לא מצאתי את הצורך לבוא ולהגיד לאנשים, כן, לכו תקנו, כי הצלחנו למצוא דברים אחרים לעשות בלי לייצר את המצב הזה שמישהו עלול קרה לי יש לה... לפני חודש עם לקוחה שיש לה גולדנית בת 2 שהיא כלבת עזר באימון עבורה, וכשהכלבה בתור גולדנית טיפ 16 מאבדת את השכל, אז זה ממש מסוכן לבחורה שהכלבה שלה. אז במצבים האלה אמרתי לה שלזמן קצוב, ותוך כדי שאנחנו עובדות על הנושא הזה, כן כדאי לשקול שימוש בראשייה, כי אחרת זה לא בטיחותי והיא לא יכולה לצאת איתה מהבית בכלל למטרת ולעבוד איתה. ניהול נקודתי, למטרת ניהול של הכלבה במקומות סוענים או שבהם יש איזון כלבים. כוחות נקרא לזה ככה. כן, איזון כוחות פיזי, כי זה איזון כוחות מסוכן במקומות שבהם לבחורה יש הזאת. סיכון, סבבה. כן. שימוש, זה אני לפני חושב זה, בוא נגיד ככה, לפני המקרה הזה, אני חושבת שעברו קרוב ל10 שנים מאז שהמלצתי על זה שוב. אבל כמו שאתה אומר, זה שם. סבבה, זה מבחינתי אפשרי. כן, אני יודע שיש הרבה מאוד מאלפים ומאלפות שהם פורס פרי, ומבחינתם הכלי הזה הוא ביג נו נו בכלל בשום צורה שהיא. בסדר, סבבה, לגיטימי לחלוטין, אני יכול לקבל את זה. אני חושב שגם אני כשנכנסתי לפורס פרי בהתחלה אמרתי שום סיכוי שיעלתי או כל ראשייה אחרת, לא משנה שם החברה, והיום אני מקבל את זה שזה שם אצלי. זה לא יצוץ כל כך בקלות, אבל כאילו זה וכלוב אילוף ביחד, אבל אנחנו לדעתי נעשה פרק על מוסר בכלוב אילוף. היום לא הספיק לך? מוסר וגבולות לא, בסדר, נעשה כמה פרקים כיפים להרים ונחזור שוב. אוקיי. ו... אוקיי, סבבה, דגל אדום אחרון? כן, מה? דגל אדום אחד אחרון. לא, בשביל זה אתה פה, היית ברצף, אנחנו לא נקטע אותך. לא, מה פתאום, חס וחלילה, שאתם תקטעו את הרצף שלי, אין סיכוי. בחיים לא. לא. שימוש באביזרים היה האחרון, לא יודע, חוסר קבלת רגשות וצרכים של הכלב? אז יש לי אחד להוסיף לך.
נו, אז יופי, אז למה את לא אומרת? שאמרת אותו בעצמך מקודם. מאלף שבא לפתור בעיה מסוימת, קראו לו, הזמינו אותו למשהו מסוים, והוא עושה משהו אחר לגמרי, ולא מתייחס לדבר שלשמו קראנו לו. כן, כן, וואלה, יפה, it's a good one, נכון. כי הבעיה היא מה שאתם רואים ולא מה שהמאלף בוחר להתעסק בו. אלא אם כן הוא יודע להסביר לכם לפחות את הקשר של למה אנחנו עושים את א', כשאנחנו בכלל מתעסקים לא יודע מה, בזין, או מה שזה לא יהיה. שבדרך כלל אין אותו. בחירה אקראית של אות. כן, כן, אקראית. אתם עושים כזה parental תראה, advisory. יש דברים שקשורים אחד לשני, כן? יצא מצבים שקראו לי ל-X ואמרתי להם, אוקיי, לפתור את X, אנחנו רגע נעבוד על זה ועל זה ועל זה. 100%. אבל זה בדרך לפתור את X. אני לא אגיד להם, לא, לא, עזבו, X זה שטויות, לא אכפת לי, בואו נדבר על כמה הכלב שלכם דומיננטי, או whatever. זאת אומרת, אני 100%. עדיין שם בשביל לפתור ללקוח את המטרה שבשבילה הוא קרא לי. אם אני מגיע ללקוח הביתה והוא אומר לי שיש צרכים בבית וזאת הבעיה שלו, אבל הצרכים הם כתוצאה מקושי בהיפרדות או חרדת נטישה או לא יודע מה, פחדים, חרדות, מה שזה לא יהיה, אז אחלה שיש לך פיפי וקקי, אבל זה לא הבעיה שלך. נכון, אבל פה זה עניין של תיווך גם. נכון. תרגום הכלב. ואני חושב שתכלס הדבר הכי חשוב, לא משנה מי המאלף, מאלפת, זה איך אתם מרגישים, כמה ביטחון וכמה הבטחה לעתיד מבחינת, לא מבחינת תיקון, לא מבחינת שינוי של הכלב, אלא מבחינת דברים שהם ריאליים, כמו זה שיהיה יותר נוח, זה שיהיה יותר קל, שאולי עדיין יהיו התפרצויות, אבל הן לא יהיו כל כך חזקות והן לא יהיו באותה תדירות. הבטחות של 100% לא קיימות, אוקיי? אין מצב כזה שאני אבוא ואני אפתור לכם את הבעיה ב100%, אוקיי? אלא אם כן זה צרכים אצל גור, ואז... למרות שגם אז עדיין יכולים להיות פספוסים, יש כל מיני כאבי בטן, דברים קורים, כלבים מזדקנים. אין 100% בשום דבר, אף פעם, בכל מה שקשור לבעלי חיים. יש קרוב לזה, וכמה שנתרגל אפשר להגיע, אבל מי שמבטיח לכם הצלחה של 100%, כנראה שהוא עוסק בדיכוי של הכלב. עכשיו, לנו מבחינתנו בפודקאסט זה פחות מתאים, אז אנחנו פחות מתאים להמליץ על דרך הפעולה הזאת, ואני חושב שאלה אם כן יש לכם משהו להוסיף בנימה אופטימית זו, אנחנו נסכם. נראה לי, כן. כן, הפרק הזמן. עמוס ומבולגן, אבל אני מקווה שהיה שיחה מעניינת לאנשים להקשיב, לאנשים ונשים. בסדר, מקסימום עוד פרק יתווסף לגנוזים. לא, מה פתאום חס לגנוז? אחלה וחלילה, פרק. חס וחלילה. אנחנו נשאיר את השאלה כבר לפרק הבא. מי שלא יודע, יש לנו פה פינת שאלות ותשובות. את השאלות שלכם אנחנו נשמח שתשלחו לנו למה קורה כלב, שטרודל gmail.com. מוזמנים למצוא אותנו בכל אפליקציית הפודקאסטים הנבחרות, ספוטיפיי, לא יודע, אין לי מושג מעבר לספוטיפיי, אבל אם יש לכם אחרות אנחנו כנראה שם. אתם יכולים למצוא אותנו גם ביוטיוב, אנחנו עובדים כרגע לעשות משהו עם האינסטגרם והטיק טוק, ובפייסבוק בקבוצה שלנו מקשיבים לכלבים, ותודה רבה, נהניתי מאוד, ביי יוש. ואם יש לכם תגובות, הערות, בקשות ונושאים לדבר עליהם, אז נשמח גם לשמוע אותם. אז עכשיו ביי יוש. ביי!